שלום לכולם, כאן עומר בעוד אנבוקסינג. אמורות להגיע לי 3 חבילות מ-DX ואחת מפוקל פרייס, אז זוהי החבילה מפוקל פרייס לפי דעתי. אוקיי, בואו נפתח אותה. הנה. אוקיי, קודם כל כלום. אוקיי, אז אני הזמנתי בעצם צרוכי לד לנעליים. שנייה אפתח אותם. אני הזמנתי 2 חבילות, רק לשנייה אפתח לראות איך הם. מה זה? אוקיי, אז הנה שרוך אחד, חובר אליו דבר כזה, פה על הכפתור אנחנו לוחצים וזה עושה לנו רון, מדליק את זה. שנייה נסגור את האור, בואו נראה איך זה. הנה, יכולים לראות, יש לזה שלב כזה שזה אחד, שזה שלב שזה מעבב, ככה גם קבורי. אני אעשה סיקור איך זה, אז יאללה ביי.